ניצחון מול רעננה יבטיח לקבוצתו כמעט בוודאות עוד עונה נוספת בליגת העל. ומנגד מלחם קורצקי מגיע למשחק מעודד מהניצחון של קבוצתו על באר שבע במחזור שסיים את העונה הסדירה. צ'ן הולך על הקפטן תמיר כהן, שני כיוון, נוואקמה שם, מה עושה נוואקמה? הולך על ביתה וגורש עודף. מה עושה עדי נמני? מחזיר את הכדור אחורה, אם יש לנו ביתה, אין עדיין, אין ביתה כאן. מעמדו בועד, החוצה, זה היה מסוכן. עדיין ליבקה, הולך על נוואקמה, מעמדו, שוב נוואקמה, מה עושה? תמיר כהן, בועד, כמה שזה היה מסוכן. על הקו, אבוריה, חזק מדי, אבוריה מדביק את הכדור, מכניס כדור טוב, איפה הנגיחה? כמעט, יש לנו פנדל! גיא ברגר היה קרוב, ראה מיד את נגעת היד של אמבולה. ספדסיו לרשת! 1-0, הפועל עכו מהרגל של ג'וליאן ספדסיו, מהנקודה הלבנה, וכל הקהל של עכו באטרף אחרי הכיבוש הזה. עכו 1, רעננה 0. סמאיר ריאן, נכניס כדור טוב. כדור עדיין מרינקוביץ' בועט! ויאנקו, דף לי קרן! מרינקוביץ' חוטף את הכדור, סליחי, מה עושה? האם ילך אחד על אחד או שבעת או שימסור? הכדור הצידה, ספדסיו! הכדור מגיע לתמיר כהן, קפטן הקבוצה. תמיר כהן מכניס כדור. עכשיו הכדור שוב לתמיר כהן! וזה בחוץ, לא יומן, רעננה! איזה מצב! חשבנו שנרשום את השוויון! נוואקמה, נסה לעבור, מצליח בין שלושה, מכניס כדור, איפה הנגיחה? סיבלדות! והנה עוד החטאה, לא יומן, כי היא סופר! עוד כדור, מעמדו מעצר! בעמוד מונע את השוויון של רעננה, שם מעמדו. עוצר את הכדור כמו שצריך, אבל בועט הפעם לעמוד. שוב נביא, אנטוני נוואקמה, מקפיץ את הכדור. בועט! הכדור בפנים! כולם עמדו והסתכלו. רז כהן המחליף, בועט את הכדור. לרשת של גורש, לא יאומן. המחליף הטרי של מנחם קורצקי. רז כהן שם את הרגל כמו שצריך, בועט את הכדור מעל כולם, גם גורש הסתכל, והנה לנו 1-1. עדיין נוואקמה בורח לכדור הזה, נוואקמה בועט בעמוד, 1-1 בסוף. עכו לא ידע לשמור על היתרון הביתי, וחלוקת נקודות שווה לפחות הגיע לרעננה נקודה אחת במשחק הזה.